פינוי בינוי נעשה הרבה יותר חם, הרבה יותר תוסס, והרבה יותר מעורר מחלוקות ורעש ציבורי מאשר קיים באמת. זאת אומרת, בכל פעם שאני יושבת עם אנשים ממשרד השיכון או משרד הפנים ממנהל התכנון, מתברר לי הפער העצום בין התוכניות על הנייר לבין מה שקורה בשטח, וזה לא מפריע לכולנו מאוד מאוד להתלהט סביב הנושא הזה. אין לי ספק גם שבתוך הנושא הזה, ואנחנו עוד נראה את זה הערב, יש לא מעט זרמים תת-קרקעיים שמיוצגים, והנושא הזה של פינוי-בינוי, וכמו גם של התחדשות עירונית, בעצם מאפשר לזרמים התת-קרקעיים, לדעות השונות, למאבקים השונים בין החברתי, לכלכלי, בין הלאומי, לקהילתי וכן הלאה וכן הלאה, לפרוץ. הנושא הזה מאפשר לכל הדברים האלה לפרוץ. הערב אנחנו ננסה באמת על קצה המזלג, אנחנו לא מתכוונים להקיף את הכל, על קצה המזלג להעלות כמה סוגיות, ואני מאוד מאוד מודה לאורחים, לאורחות ולאורח. אני אפילו מאושרת לראות שיש אורחות ואורח. אורח אחד נהדר והוא ביקש מאוד להתנצל, וזה מהנדס עיריית הרצליה, שבגלל סיבות בריאותיות איננו, אבל מחליפה אותו לשמחתי אדריכלית תמר פוריה, שהיא חלק ממערך התכנון של הרצליה. הרצליה נבחרה לדיון הזה מפני שהיא כמו בת ים, אבל בשונה מבת ים, עומדת לעבור כנראה תהליך די גורף, מהפכני. ככה לפחות היו פרסומים. אני קודם ישבנו למעלה עם הסטודנטים, ודפנה שלנו, דפנה לוין, מנהלת אגף תכנון אסטרטגי, הסבירה שיש על הנייר 70 מגדלים. אני קופת לי הלשון כשאני אומרת, חושבת אפילו, על בת ים עם 70 מגדלים. אבל על הנייר זה כבר קיים, והרעש כבר כך, כבר קרה. מימיני אדריכלית נעמה מישר, שהיא יושב ראש ארגון במקום, ועורכת דין אורה בלום מארגון הגר, שהוא די חדש אם אני לא טועה, שעוסק בדיור בר השגה, תרחיבי אולי כמה משפטים על זה, באוניברסיטת תל אביב. כאמור, אדריכלית תמר פוריה, וגורי נדלר שלנו, שהוא סגן מהנדס עיריית בת ים, ועוסק בתכנון, בתכנון אסטרטגי, ובחזון התכנון של בת ים כבר שנים אחדות. באנציקלופדיה שכולנו עכשיו, היחידה שאנחנו קוראים, בוויקיפדיה, מדובר על פינוי-בינוי כאל תהליך של פינוי מוחלט, טוטלי, של שכונה או של איזה רובע שנחלשו, שצריכים להימחק כי הם בנויים רע, כי הם ידרדרו, כי התכנון שלהם לא היה טוב, וכל הביטויים האחרים, והחלפתם בבנייה חדשה לחלוטין. זה נעשה בכל העולם. הוויקיפדיה מתעקשת על הבאת אוכלוסייה חזקה, ולאט לאט בכל, כמובן, כשאנחנו נכנסים לרזולוציות קצת יותר רציניות מהדבר הזה של לזרוק את האוכלוסייה החלשה ולהביא אוכלוסייה חזקה, אנחנו יודעים שהתהליך הזה הוא הרבה יותר מורכב, יש לו פנים אחרות ואפשרויות אחרות, והדימוי שלו איננו לגמרי נכון בציבור ובעיתונות. יש לו פנים של התחדשות עירונית, יש לו פנים של מה שנקרא מסלול העיבוי. אני רוצה קודם כל לשאול את השאלה באמת הבסיסית ביותר, ואני אתחיל מנעמה. מי רוצה פינוי בינוי? מי לא רוצה פינוי בינוי? למי זה טוב? למי זה רע? המדינה, הרשויות, הציבור, הרי ברוב הכתבות שאני קוראת בחודשים האחרונים, הציבור כאילו קורבן של הפינוי הבינוי. ואני רוצה לשאול אותך, ואחר כך את גורי, משני צידי הקשת אולי, של
העניין הזה של התכנון, למי זה טוב, למי זה רע, מי כן רוצה, מי לא רוצה. טוב. אז מי רוצה פינוי בינוי? אני רק אקדים מעט שכיום הפינוי בינוי בכל מיני וריאציה שלו תלוי כמעט כולו ביכולת המימוש הכלכלית שלו באמצעות השוק הפרטי. והאינטרסים העיקריים שיוצאים אל הפועל באמצעות פינוי בינוי הם אינטרסים עירוניים גלובליים והאינטרסים של היזמים. מכיוון שההתחדשות העירונית באמצעות פינוי דורשת מעט מאוד השקעה ציבורית, השקעה של הממשלה, השקעה של הרשויות המקומיות. ודבר ראשון, אם אני אשאל מי רוצה את זה, אז אני בכוונה לא אגיד המדינה, כי המדינה זה כולנו, אבל לפחות הממשלה זה די נוח לה, ואני רוצה להתחיל דווקא מממד שהוא נרטיבי, היסטורי. רוב המתחמים שהמדוברים בהקשר של פינוי-בינוי היום, זה מתחמי, זה בנייני השיקון הציבורי, שהוקמו בעיקר על ידי המדינה, ואלה היו מוצרים לא תמיד טובים, ושבהחלט לא התאימו לאוכלוסייה ענייה של עולים, ולא רק זה, הפתרון, הדיור הזה גם גרם לעוני, וגם גרם לו על צירים אתניים. והשאיפה היום של המדינה במובן הזה, לא להשקיע כמעט כלום ולבסס את כל ההתחדשות העירונית על משאבי השוק הפרטי, היא ציפייה מאוד מאוד בעייתית בעיניי, היא לא מוסרית, וזה קצת רקע מאחורי הנושא הזה של מי רוצה את זה. אז המדינה מאוד מעוניינת בזה, כיוון שהיא חושבת שהיא יכולה לשפר את סביבות הדיור ולהגדיל את מלאי הדיור שלה אם להשקיע מעט מאוד משאבים. מי שעוד רוצה כמובן את פרויקט פינוי-בינוי זה היזמים. כנראה שזה טוב להם כיוון שעובדה שהם מנסים לקדם את הנושא הזה. את רוצה שאני אמשיך? מי לא רוצה? אפשר לומר שבראש ובראשונה מי שלא רוצה זה החלשים ביותר. זה הקשישים שגרים במקומות האלה, אם במסגרת דיור ציבורי, אם במסגרת בעלות, אם במסגרת שכירות, או אם... מה? שלהם קשה לעבור, וזה נכון שהילדים שלהם הרבה פעמים רוצים. זה נכון. מי שעוד רוצה את זה, אגב, אם אני חוזרת למי שרוצה, זה מי שלא מעוניין להישאר במתחם המגורים שהוא חי בו, שמיועד לפינוי-בינוי, והוא יכול למקסם את הרווח מהתקבול על הדירה שלו, ולעבור למקום אחר, הוא מאמין שהוא יסתדר במקום אחר, ועוד יהיה לו כסף בצד אולי. ועוד מישהו שרוצה את זה, זה מישהו שבאמת חושב שהוא יוכל לעבור לדירה חדשה שהקבלן ייתן לו, והוא יוכל לממן, אם זה בניין עד 9 קומות, בין 200 ל-300 שקל דמי ועד בית וארנונה מוגדלת מדי חודש, או במקרה הגרוע יותר, בניינים מעל 9 קומות, שאז כמובן הסכומים עולים בהרבה. ההשערה שלנו שרבים לא יכולים לעמוד בתשלומים האלה, ועוד אוכלוסייה שכנראה לא רוצה בזה, זה אוכלוסיית הסוחרים. הסוחרים, בואו נזכור שהמתחמים האלה, המוזנחים, הם סביבות של דיור בר השגה. כיום מי שמקבל, הרבה זכאים של דיור ציבורי מקבלים סיוע בשכר דירה, במקום לקבל דירת דיור ציבורי, הם מתגוררים בסביבות כאלה. מבחינתם, אם סביבה כזאת עוברת שינוי, הם צריכים כנראה, הם צריכים להתנייד, זה גם עולה להם כסף.
והם גם צריכים אולי להתרחק מהמקום שהם גרים בו, להתרחק מהעיר, אולי לעבור לפריפריה, רחוק יותר ממשאבי תעסוקה, חינוך ורפואה טובים. אז ככה, אם אני נותנת כמה נקודות מבט. התחלנו מצוין, מפני שהתחלנו כבר באמת בנקודת הבעיה. ואני חושבת שהנקודה החשובה ביותר שנעמה העלתה היא הניגוד בין דיור ציבורי, שאני עולה מן הדברים שלך, שאת הדבר הזה כנראה הממשלה מאוד הייתה מעוניינת בכלל לא לעסוק בו, לא להתעסק בו, לא להשקיע בו וכן הלאה, אבל את מדברת גם על העבר, וגורי קפץ ואמר הילדים שלהם מעוניינים. יש הדבר הזה גם צד שני, גורי, אני בטוחה שאתה תייצג אותו בכבוד. אני אשתדל. אני אתחיל מאיפה שאנחנו מסכימים. אני באמת חושב שהאוכלוסייה הכי שהכי, אני לא יודע אם הכי לא רוצה, אבל שהכי נפגעת מהסיפור הזה של פינוי-בינוי, זה הסוחרים. יש נטייה לחשוב על הדיירים כעל מקשה אחת, בין אם הם בעלי הדירה ובין אם הם סוחרים דירה, ויש הבדל של שמיים וארץ בין מה שקורה לאלה ומה שקורה לאלה בפרויקט של פינוי-בינוי, מי מרוויח ומי מפסיד. אבל אני בכלל חושב שהשאלה לא טובה, זאת אומרת, או פשטנית מדי. זה לא תלונה. זה... כן, נכון, שש. אני חושב שזה שאלות אחרות, מי מרוויח מפינוי-בינוי של בניין אחד, לעומת מי מרוויח מפינוי-בינוי של שכונה, מי מרוויח מפינוי-בינוי שנגמר בבניין של 9 קומות, לעומת מי מרוויח מפינוי-בינוי שנגמר במגדל של 40 קומות, או בוא נגיד את זה אחרת, מי מרוויח מתוספת של 20,000 יחידות דיור, למי מרוויח מתוספת של 5 יחידות דיור. ויש עוד שאלה שבכלל מסתתרת מאחורי הדבר הזה, וזה כאילו אמרתם פה בדרך אגב, ואפשר לדבר גם על נושא היותר גדול של התחדשות עירונית. אני מדבר רק על התחדשות עירונית, זאת אומרת, אני, מה שהעיר בת ים או העיר, תכף נדבר על אולי ערים ספציפיות, אפשר לאפיין אותם יותר, אבל עיר שרוצה התחדשות עירונית, במקרה הספציפי שלי, אין לה ברירה אלא ללכת לפינוי-בינוי. זאת אומרת שזה או פינוי-בינוי או לא התחדשות. ואז השאלה היא בכלל שאלה אחרת. זאת אומרת, מי מרוויח מהתחדשות עירונית? כולם? לא יודע אם כולם. אבל זה נשמע אחרת לגמרי. אני חושב, אני רוצה לשים סימן שאלה על האמירה שנאמרה פה קודם, שהתחדשות עירונית דורשת מעט מאוד השקעה. אני לא חושב שהיא דורשת מעט מאוד השקעה, אבל אני כן חושב שבגלל שהיא נשענת על השוק, והיא דורשת יחסית לאופציות אחרות להתחדשות עירונית מעט השקעה, אז מי יכול להרוויח מזה? מי שאין לו כסף, בת ים, לעשות השקעה, ולא פלא שמקום שהוא עני במשאבים ורוצה לייצר התחדשות ושינוי, דוחף באופן מאוד חזק, דווקא את הכיוון הזה של התחדשות, כי אין לי אפשרויות אחרות. אבל עכשיו לשאלה, נגיד שאחרי כל ההקדמה הארוכה הזאת, שאלת אותי את השאלה מי מרוויח, מעבר לתשובה שהיא חצי בבדיחות הדעת, אבל חצי ברצינות, שמי שמרוויח מכל פרויקט, וזה הבנקים, אני חושב שבאופן עקרוני, אם עושים את המשוואה של בעל הדירה, הרשות המקומית והיזם, שזה בדרך כלל שלושת בעלי העניין החשובים בתהליך של פינוי-בינוי, מבין השלושה, מי שמרוויח הכי הרבה הוא בעל הדירה. אין לי ספק שהרווח שלו, יחסית למשאבים שאיתם הוא נכנס לתוך הפרויקט הזה, הוא עצום. זאת אומרת, אנחנו מדברים על אנשים שיש ברשותם נכס בשווי של 700,000 שקל, ויוצאים עם 500,000 יותר. נכון, לא תמיד בכיס. נכון. נכון, יש על זה הרבה מאוד מחויבויות לטווח ארוך שצריך להתמודד איתם. אבל אם מסתכלים רגע על מצב נכנס, מצב יוצא, אז הרווח הוא שם. הרווח הוא שם, זאת עסקת קומבינציה. יש אנשים בעלי נכסים, הרווח שלהם הוא ענקי. הרשות, את
תכף, אני בשאלות הבאות יגיע לתלי השבחה, אבל הרשות, נניח שהיא פותרת מתל השבחה, וגם אם היא לוקחת את תל השבחה, נשארת עם דירות מגורים שכידוע לכולם, עולות לתת שירותים לאנשים האלה הרבה יותר מאשר הארנונה שהם משלמים, לטווח הארוך אין פה רווח כלכלי לרשות, היזמים, תאמיני לי, כל יזם היה מחליף מחר בבוקר, כל פרויקט פינוי בינוי בפרויקט על קרקע ריקה, כל יזם. כל יזם, הפרויקטים האלה מסובכים, אחוזי הרווח שלהם יותר נמוכים, סיכויי המימוש שלהם יותר נמוכים, זה חרא של פרויקטים. מי שמרוויח באמת כסף, זה הדיירים. עכשיו, אם הולכים אחורה בהיסטוריה, ותכף אני אסיים כדי לעבור הלאה, אבל אני אומר, אם הולכים אחורה היסטורית, והולכים למה שאת אמרת, שהמקומות המיועדים לפינוי בינוי, זה אותם שיקונים, דירות קטנות, בדרך כלל באיכות גרועה, ואני לא מדבר על אלה שגרים בבית קרקע או גן גג או משהו שיש בו איכות חיים, גם אם הדירה היא 40 מטר. אני מדבר על השיקונים שיש בבת ים, 3-4 קומות, בבתים מתאים ליפול, בצפיפות מאוד גדולה. אז אני אומר, בסדר, אז האנשים האלה נעשה להם עוול היסטורי, והנה ההזדמנות שלהם לקבל בחזרה. עכשיו בעצם יותר ויותר ומהר מאוד מתברר שנקודת ההסכמה היא על האופן שבה הדברים האלה נעשים. נקודת הסכמה אחת, זאת אומרת, אם בונים מגדל של 40 קומות, אנחנו נגיע למגדלים האלה ועל דמי הוועד של הוועד לבניין ודמי ההחזקה וכל הדברים האלה, אלה יהיו דברים שצריך באמת לפתוח קצת יותר לשיחה. והדבר הכי בולט שיצא מכבר מהדיון ביניכם, הוא ששוב, מה לעשות בת ים עם מקרה מיוחד. זאת אומרת, בת ים, שבשבילה התחדשות עירונית, אני יודעת, הלל עושה ככה, מפני שגם הלל חושב שעדיף, כמונו, שעדיף לעשות התחדשות עירונית והתחדשות עירונית ואלפי פינויים בינויים ולא לבנות 9,000 שכונות חדשות, ואני חושבת, נעמה, שגם את תסכימי לדבר הזה. אז השאלה היא איך. ועכשיו בכל זאת יש הבדל גדול בין עיר כמו בת ים, שהמשאבים שלה כל כך נמוכים, לבין עיר כמו הרצליה שניגשת לעניין של הפינוי בינוי אחרת, ואני הייתי רוצה לשמוע ממך תמר איך הרצליה ולמה הרצליה בכלל נזקקת לעניין של פינוי בינוי. יש לכם המון מקום לבנות. אז ככה, קודם כל זה נכון של הרצליה, יכול להיות שבניגוד לבת ים, אני לא מכירה, יש לנו עתודות קרקע פנויות גם בצפון העיר וגם בדרום מערב העיר, שטחים די רציניים שניתן היום, גם חלק מהם נמצאים בתכנון, ולפתח בהם אלפי יחידות דיור חדשות. אנחנו תופסים את הפרויקטים של פינוי בינוי, כי אני מעלה את זה באמת לרמה של כותרת אחת מלמעלה, כאיזשהו מנוע או איזשהו מוטיב או איזשהו מחולל להתחדשות עירונית רחבה יותר. זה חלק מאיזושהי התחדשות עירונית שאנחנו רוצים לייצר בתוך המרקם העירוני הקיים. כמו בכל מיני מרכזי ערים אחרים, גם בהרצליה, המרכז העירוני עם השנים התחילו בו הליכים של התיישנות ובליה. חלק מכם בטח יודעים שהמוקד המסחרי עבר להיות בתוך הקניונים ובאזור התעשייה שלנו, ומרכז העיר קצת הלך והידלל מהבחינה הזאת. אנחנו היום מכינים תוכנית מתאר, ובעצם אנחנו שמים את הנתונים על הנייר, ואנחנו רואים שמבחינה דמוגרפית, העיר היא באיזשהו, הגידול אוכלוסייה שלה, באיזושהי סטגנציה מסוימת, כבר כמה שנים, כלומר לא נכנסת אוכלוסייה חדשה. והנושא של ההתחדשות עירונית בא אצלנו מהמקום הזה של חידוש והתחדשות של מרכז העיר. עכשיו, אם אתם מדברים כאן על הפינוי-בינוי הקלאסי של השיקונים, שלוקחים, הורסים אותם ומקימים מה שמקימים, אצלנו גם יש את הפינוי-בינוי הזה, אבל מצד שני אנחנו איתרנו גם מתחמים שהם לא נכנסים להגדרה הקלאסית הזאת מתוך המקום שאנחנו מדברים על התחדשות עירונית באופן כללי. לדוגמה, יש לנו עכשיו פרויקט מאוד גדול שמפנה את התחנה המרכזית ממרכז העיר, של הרצליה, ומקים במקומה שכונת מגורים חדשה,
עם פארק בתוכו ואיזשהו מבנה ציבור גדול וכיכר עירונית. כן, מתחם. זה סוג של התחדשות עירונית, בטח, זה פרויקט. היום זה מקום שעוברים בו אוטובוסים, הוא נמצא ממש במרכז העיר, ומבחינתנו ברגע שהדבר הזה ייבנה, הוא ישפיע על הסביבה שלו. מעבר לזה, זה חלק מזה, פשוט נתתי עוד איזושהי דוגמה. מעבר לזה, יש גם את השכונות של אותם שיכונים שהוזכרו כאן, שגם אותם אנחנו בוחנים היום לנושא של פינוי-בינוי, חלק מהם כבר בהליכים די תכנוניים די מתקדמים, חלק באיזשהו הם שלבים ראשוניים. בסופו של דבר כרגע אנחנו סימנו 23 מתחמים, שמבחינתנו הם מתחמים להתחדשות עירונית, חלק הפינוי בינוי הקלאסי כמו שציין כאן, וחלק דברים עם מאפיינים קצת שונים, לפי כל מיני קריטריונים שהצבנו לעצמנו, וזה הכיוון שאליו אנחנו הולכים. באיזושהי תכנית. זאת אומרת שבעצם המנוע שדוחף אתכם זה התחדשות עירונית, וכשאת אומרת התחדשות עירונית, את מדברת גם על דינמיות של אוכלוסייה, שזה דבר שלא קורה. וכאן אנחנו מגיעים בעצם לשתי הבעיות המרכזיות שמדברים עליהן בסוגיית הפינוי-בינוי. החשש לפגיעה במרקם העירוני, במרקם האורבני, במרקם התכנוני של עיר, עד כמה שאנחנו כולנו התרגלנו לבוז לתכנון של הערים שלנו, כמה שהן לא שוות וצריך למחוק אותן ולבנות במקומה משהו אחר. יש איזו נטייה ישראלית מאוד נלהבת כזאת. אבל יש גם דאגה למרקם החברתי. וכשאנחנו, הרבה פעמים כשמדברים על פינוי-בינוי, החשיבה האוטומטית היא באמת שהחלשים יעופו לחלשלנד העוד יותר חלש, זאת אומרת אם הם לא מחזיקים מעמד בשכונה החלשה הזאת שמתחזקת עכשיו, הם יידחקו עוד יותר למחוזות החולשה העוד יותר מוזנחים, ואילו מה שהיזמים מעוניינים לפי התיאור המאוד פשטני הזה, היזמים מעוניינים שתבוא אוכלוסייה יותר חזקה, ובאמת בשביל זה בדרך כלל המתחמים נותנים להם תשובה מאוד טובה עם הפארק ליד הבית וכן הלאה. ואז נוצרת בעצם בתוך העיר פארק קטן, פארקון. ברור שיש, אם את בונה מגדל מאוד גבוה מסביבו, את עושה גינה גדולה. כן, ועל הגג, אגב, מדברים הרבה מאוד על העניין של הגג, ומדברים על לובי, ועל גינונת כזאת, תסתכלי, בכל האלה, למשל ב-U וכל אלה, יש יופי של גינות. אז, אבל זה דגם, זה מודל שמאוד אוהבים אותו. אני רוצה להגיד, מה? אבל השליה אופטית, אמרו, פארק. אגב, אני ראיתי דוגמה לפינוי בינוי עתידי ביפו, שהולך להיות דבר כזה, פארקון מאוד יפה. שישרת את תושבי המגדל. אני רוצה לשאול אותך אורה, כשאנחנו מדברים על התושבים, הרי יש דרך, ואני בטוחה שאתם חושבים על הדרך הזאת, לאפשר לתושבים הגנה מהתהליך שמתואר בתור תהליך יזמי. ואם אנחנו מדברים על הצד השני של העניין של העיר גם להרוויח, ובבת ים אני כבר למדתי, מדברים על זה שאם יש רווח ליזם, רווח לעירייה, זה רווח לעיר, מה שגורי אומר במילים פשוטות, כולם מרוויחים. איפה אנחנו יכולים או איך אתם חושבים שאפשר לייצר איזה מערך שמגונן על האנשים שעלולים להיפגע? טוב, אז קודם כל אני רוצה לתת איזשהו רקע לנגיעה שלי לנושא. אבירמה הציגה אותי כמנהלת של מרכז הגר מהפקולטה למשפטים באוניברסיטת תל אביב, שזה מרכז חדש שהוקם בינואר השנה. וזה מרכז שעוסק בעצם במחקר ופיתוח של דיור הוגן. במסגרת דיור הוגן אנחנו מדברים גם על דיור בר השגה וכמובן על התחדשות עירונית, ככל שזה נוגע לאוכלוסיות החלשות יותר. בשנים האחרונות אני גם
הובלתי את הקליניקה לדיור בפקולטה למשפטים וליוויתי פרויקטים אמיתיים ביפו של התחדשות עירונית, ששם דובר לא בפינוי בינוי אלא בהתערבות יותר רכה במרקם הקהילתי, שזה פרויקטים של תמ"א 38, כך שמשם בא גם הניסיון המעשי שלי, ובעצם ההתייחסות שלי באה פה בשילוב בין המחקר שאנחנו עושים ולומדים מניסיון של מדינות אחרות בתחום, וגם מהניסיון הישראלי, לבין הניסיון האישי שלי בליווי של פרויקטים כאלה. עכשיו, לשאלתה של אבירמה, וגם כמה מילים על השאלות הקודמות, השאלה באמת מי רוצה ומי לא רוצה, אני מסכימה עם גורי שזו שאלה לא מדויקת, כי זה יכול להשתנות מפרויקט של פינוי בינוי אחד לשני. פרויקט אחד יכול להיות מצוין למדינה, פרויקט אחר יכול להיות פחות טוב באזור אחר, כנה לגבי הרשויות, ובאופן מפתיע, פרויקט של פינוי-בינוי, ואני הולכת להגיד משהו שאני מקווה שאבירמה לא תכעס אליי, אבל יכול להיות טוב גם לקהילה. השאלה... לא, השאלה היא יותר את מי צריך לשאול אם הוא רוצה או לא רוצה. האם את המדינה, את הרשות המקומית, או אולי את הקהילה המקומית. ופה דווקא יש לי עמדה חד משמעית, זאת אומרת, מכיוון שהקהילה המקומית היא זאת שהולכת להיות מושפעת בזה, מהתהליך הזה בצורה הכי משמעותי, צריך קודם כל לשאול אותה. ולשאול אותה, יש לזה הרבה משמעויות, יש לזה גם משמעויות משפטיות, כי בסופו של דבר היא צריכה להסכים לתהליך הזה, כי אם היא לא תסכים, התהליך הזה לא יקרה. אנחנו יודעים ש... פינוי-בינוי מצריך הסכמה של 100% למעשה, יש היום מנגנונים שמאפשרים קצת פחות, אבל כעיקרון צריך את ההסכמה. וכאן אנחנו מגיעים להגנה ולשאלה של ההגנה על אוכלוסיות שעלולות להיפגע. מה שיכול לקרות בפרויקטים מהסוג הזה, זה שדיירים שנכנסים לפרויקט כזה, מתוך איזשהו רצון באמת לשפר את איכות החיים שלהם, לפעמים הם מובלים בצורה כזאת שהם לא יודעים את המשמעויות ואת ההשלכות של הפרויקט. ופה נכנס בצורה מאוד חזקה הנושא של שותפות ציבור. עד כמה באמת הקהילה מודעת לתהליך שבפניו היא עומדת. ומה ההשלכות של התהליך הזה לא למחר בבוקר ולא לעשר שנים הקרובות גם שיבנו להם והם יאלצו לעזוב את הדירה שלהם הנוכחית, אלא מה יקרה אחרי העשר שנים האלו, שהם יחזרו לגור בדירה, ושוועד הבית שהם יצטרכו לשלם יהיה פי ארבע ממה שהם שילמו עד היום, ושהתחזוקה למעלית שהם יצטרכו לשלם, שהמעלית שלא הייתה עד היום כמובן תהיה מאוד גדולה, והארנונה תגדל, והמים, המיסים על המים יגדלו, ובעצם כל רמת החיים שלהם, אם הם ירצו או לא, תעלה. והם יצטרכו לשאת בזה, ואם הם לא יצליחו, יקרה מה שהרבה פעמים קורה בתהליכים כאלו, וזה אפשר ללמוד הרבה מאוד ממחקרים על פרויקטים שנעשו בעולם, שהדיירים האלו פשוט נאלצים לעזוב, ובדרך כלל הם נאלצים לעזוב לשכונות עניות יותר. זאת אומרת, לא רק זה שהם לא מטיבים את מצבם, אלא הם מראים את מצבם. ויגידו האנשים, אבל יש להם נכס חדש, מצוין, הם יכולים למכור אותו. לא, אבל שאתה נפגש עם האוכלוסיות האלו, הרבה פעמים אתה שומע שהם בסך הכל מה שהם רוצים זה לגור באיזשהו מקום. והמשמעות של נכס שיש לו איזשהו ערך כלכלי, זה בכלל לא משהו שנכנס בשיקול הדעת שלהם. אז אני כבר מדברת די הרבה בשאלה אם להגיד גם משהו על ההגנות שאני חושבת ש... אז הנושא של ההגנות זה נושא שמעסיק את כולנו, כי בסך הכל אנחנו חושבים שבמקרים מסוימים טוב שיקרו תהליכים כאלה, ואנחנו רוצים שהדיירים, גם האוכלוסיות החלשות, יוכלו בעצם לשפר את איכות חייהם. ואז נשאלת השאלה, איך אפשר לעזור? לי יש כמה רעיונות. חלק מהרעיונות כבר מיושמים בצורה מאוד חלקית. למשל, נקבע עכשיו שארנונה, עירייה, רשות מקומית, יכולה לאמץ חוק עזר עירוני, שדיירים שעברו תהליך של פינוי-בינוי, ישלמו רק את הסכום שהם שילמו עד היום, ולא את הפער
של הארנונה שעלה כתוצאה מהתהליך של הפינוי בינוי. זו התחלה טובה לדעתי לחשיבה כזאת של ועד כמה שאני יודעת, זה עיריית בת ים אישרה את זה במועצה. ככה, וזה עירייה ש... מה? לכמה זמן? לכמה זמן אתם אישרתם את זה? טוב, אני חושבת שהשאלות זה בסוף או שעכשיו? אני רק עוד כמה, אני אגיד כמה מילים. אפשרות נוספת זה להקים איזושהי קרן שגם הרשות המקומית וגם המדינה יכולה להיות שותפה, קרן של השתתפות בדמי תחזוקה, כך שדיירים מסוימים שהם יוכרו כזכאים לסיוע כזה, יקבלו איזשהו השתתפות בדמי החזקה גם. זה משהו שצריך לחוקק או לעשות איזשהו הסדרים מתאימים. אני חושבת שאחד הדברים המאוד מרכזיים שצריך להכניס לכל הסיפור של פינוי-בינוי, וזה משהו שהוא מקדמי לכל התהליך, זה שכל תהליך של פינוי-בינוי יהיה מלווה בהגשה של נספח חברתי-קהילתי, שמראש יוכל להעריך את הבעיות שהתהליך הזה יכול לגרום לתושבים, לקהילה המקומית. זאת אומרת שזה נספח שצריך להיות מוגש לוועדת תכנון, כדי שהשיקולים החברתיים יהיו לנגד עיניה, לפני שהיא מקבלת ההחלטה אם לאשר את הפרויקט או לא. אז כאן, רגע, את השאלות אני מבקשת שתחזיקו חזק לקראת הסוף, אנחנו לא כאלה רחוקים מהסוף. כי אני, כמו שאמרתי, זה על קצה המזלג. אני בטוחה שלנעמה יש מה לומר בנושא הזה. אני רוצה לחדד מהפינג פונג הקטן שהיה ביניכם עכשיו, עולה אחת הבעיות הכי חמורות, זה בעיית עצמאותה של הרשות המקומית. הרשות המקומית שתפקידה בעצם, הדיאלוג היפה הזה שאת חותרת אליו, המסע ומתן בשטח, המסע ומתן עם כל קהילה, עם כל שכונה, או אפילו עם כל בניין שצריך להתקיים, ושרשות מקומית אחראית ורצינית צריכה לקיים, וצריכה גם ליצור לעצמה את המנגנונים הנכונים כדי לנהל את המסע ומתן הזה ואת הדיון הזה, וכך למעשה ליצור סט שלם של פינויים בינויים, לזה את חותרת, זה התפקיד של הרשות המקומית, זה כמובן גם תפקיד שלכם במקום ושלכם הגר, אבל העצמאות של הרשות המקומית מול המדינה ומול הכוח, ובמקרה הזה המדינה והיזמים הם די יד אחת, הכוח הוא מאוד מאוד מצומצם, וזאת אחת הבעיות שאנחנו חייבים להעלות כאן בדיון. כן, נעמה. אני רציתי לדבר עוד על ההגנות והאמצעים לצמצם את הציפוף ואת התוספת של יחידות דיור. בנוסף לתזכיר שאני מאוד מסכימה עם אורה, חשוב גם שכל רשות מקומית לפני שהיא נכנסת למהלכים כאלה תבדוק את מלאי הדיור בר השגה שלה, כיוון שאני לא יודעת מה זה עיר ומה זה התחדשות עירונית. עיר זה קודם כל התושבים שלה, ופה אני חוזרת שוב באמת לנושא של הסוחרים, שהם גם תושבי העיר וגם האינטרס שלהם מאוד מאוד חשוב, ולכן חשוב עומדן של צורכי דיור עירוניים עוד קודם לכל. בנוסף לזה, רציתי לציין, בתנאים האפשריים, אנחנו חושבים שיש אפשרות לצמצם את מכפיל הציפוף בכמה אמצעים. ראשית כל, אנחנו לא בטוחים שהמדינה לקחה בחשבון את הנושא של החיסכון של העלות
של פינוי בינוי לעומת הקמה של יישובים חדשים לגמרי או שכונות חדשות לגמרי. התחדשות בתוך העיר היא זולה יותר, ואת הבדיקה הזאת עשו המשרד להגנת הסביבה, ומצאה שזה נע בין 35% עד 300% פער בין השקעה ביישוב חדש לבין השקעה בעיר קיימת. איפה הסכום הזה נכנס למשוואה של של מקדם הציפוף ושל ההקלות על היזמים? ברור. נכון? אני טוענת שהמדינה צריכה להכניס את היד לכיס, ושזה סוג של תחשיב שחשוב לעשות, ושלא נלקח בחשבון. מעבר לזה, יש עוד דרכים שבהם אפשר להגן על על קהילה, במידה והיא רוצה להישאר במקומה. וזה באמת האפשרות לניוד זכויות, ויש כמה אפשרויות לנושא הזה שיכולות לאפשר את למגרש אחר בעיר. אצל בבת ים אין, במקום אחר אולי יש, אורה יכולה לספר על זה. סליחה, אז אני אגיד לך לאן. יכול להיות שאפשר לנייד את זה למגרשים שבהם יותר likely שיהיו אנשים עשירים יותר, שיכולים לעמוד בעלויות של בניינים גבוהים. מה שאני אומרת שלא צריך להמיס בכל מקום בצורה שווה את הגידול בגובה. זה הרעיון שמאחורי הניוד זכויות. ובאופן כללי הייתי אומרת שההסתכלות הצרה רק על הנושא של ציפוף ושל בנייה כהתחדשות עירונית, אנחנו רואים בזה בעיה. וגם בנושא הזה אנחנו לומדים ממקומות אחרים בעולם. את אמרת שזה קורה בכל מקום בעולם, וזה ממש לא נכון. כיום באיחוד האירופי המגמה המובהקת היא לא להרוס בינוי קיים. בווינה, בלונדון, בהולנד, המגמה היום היא לא להרוס בינוי קיים, אלא לייצר מנגנונים שעוזרים לאנשים לשפץ דירות, לשפץ בניינים, עם תמיכה בשיקום של מערכות ציבוריות ומרחב ציבורי, והתפיסה היא הוליסטית. האמונה היא גם שהשינוי של המבנה הפיזי של העיר לא מעלים את התופעה של העוני ואת התופעה של ההזנחה של בניינים. ולכן ההתערבות היא התערבות כוללת. היא התערבות בחינוך, בבריאות, בתעסוקה ובהכשרה. ואנחנו לא רואים את זה קורה היום בארץ. הפעם היה שיקום שכונות והיה ניסיון, לא תמיד הוא הצליח לעשות את זה, אבל היום אנחנו בכלל לא מדברים על זה בחדר הזה. כאילו הפתרון, השאלה אם הפתרון הוא לא רק לבנייני הדיור הציבורי או בניינים אחרים שנראים לנו היום ונורא. זה האנשים, האנשים העניים. איך אנחנו פותרים את הבעיה שלהם? כי יכול להיות שהם עוברים מהבניין הזה לבניין אחר, לאן שהוא הם יעברו, זה לא ייעלם. ועוד דבר אחד אני רציתי לציין, אנחנו פה רק מדברים בעצם על המרכז, בואו לא נשכח שהכלי של פינוי בינוי לא מתאים היום בכלל לבנייה בפריפריה, או כמעט ולא מתאים. אני רק רוצה להגיד משהו, נעמה, בעניין השיפוץ. יפה, יש אנקדוטה אחת מבת ים, שמנכ״ל העירייה סיפר לי על אזור שהוא רצה לשפץ, ומשרד השיכון או משרד הפנים זה היה שאמרו לו, מה פתאום? משרד השיכון, אני חושבת. מה פתאום לשפץ? מה פתאום שהמדינה תיתן לך כסף שאנשים ישפצו את הרכוש הפרטי שלהם? יש תקדימים? זה שיש תקדימים בחול אנחנו יודעים.
הגישה ההוליסטית היא גישה מאוד יפה, ואנחנו העניין של שיקום השכונות עוד נגיע, אבל אני רוצה לשמוע מגורי ואחר כך מתמר. כיוון שאנחנו יודעים, בת ים חיברה מסמך מדיניות, בדיוק על הדברים האלה. בת ים כל הזמן מתלבטת עם העניין הזה, מפני שבת ים צריכה את הכסף שיצמח לה מהמגדלים האלה. בת ים אחרת אין לה שום מקור. אבל בת ים מתמודדת גם עם מאוד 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 עם העניין החברתי, ואני רוצה לשמוע גורי, איפה בת ים כן הצליחה? אתה אמרת, אישרתם במועצה לפני שנה? איפה היא מצליחה? איפה היא לא יכולה? מה אתם חושבים, מה אתה חושב שצריך עוד לעשות, לא רק כדי להגן, אלא כדי באמת להשאיר אוכלוסייה, ושהילדים של האנשים שגרים בבתים האלה ירצו לעשות את תהליך הבינוי, וממה שאני יודעת הם גם רוצים באמת לעשות פינוי-בינוי. לא נורא. אני אגיד, קודם אני רציתי, זה קשור, אני רציתי להגיד ש... קצת משהו בדברים שאורה אמרה, היה קצת... הטריד אותי, העניין הזה של לשאול את האנשים והשיתוף ציבור. וגם האמירה הזאת שאומרת שאנשים בישראל במאה ה-21 לא בטוחים אם הם רוצים להגדיל את ההון שלהם בחצי מיליון שקל. ואמרתי, אם הם לא בטוחים, אז הילדים שלהם בטוחים. זאת אומרת, אני חושב, תראו איפה אנחנו חיים. כאילו, בסופו של דבר, אני חושב שכולם יודעים של... החליף דירה ישנה ורעועה בדירה חדשה ששווה יותר, יש לזה יתרונות. יש לזה גם מחירים, אבל יש לזה יתרונות כלכליים. ואני גם אומר עוד פעם, המוטיבציה, צריך לזכור שאי אפשר לעשות אידיאליזציה של המצב הקיים. אנשים חיים בתנאים לא מי יודע מה, ורוצים לשפר את התנאים שלהם, ורוצים לשפר את המצב שלהם. והם יודעים מה הם רוצים. ועוד פעם, לא זוכר מתי זה נאמר פה, אבל בבת ים אנחנו הודפים גלים של תושבים שבאים ורוצים פינוי-בינוי. זה לא, אני לא עסוק בלהגן על האנשים כמו בלהגן על עצמי, מעשרות פרויקטים של פינוי-בינוי, שאם רק הייתי נותן, היו מחר קוראים במגדלים אינסופיים, ולא שאני נגד מגדלים, אבל אני אומר פעם, יש גם ערך לכמות ולסדרי גודל ולקצב שהדברים האלה קוראים. אני יודע, אני אמרתי, ועוד פעם, אמרתי קודם, שואלים, אנחנו לא מרוויחים מזה, אנחנו מרוויחים תהליך התחדשות, אנחנו מרוויחים ערכים של עיר יותר צפופה ואינטנסיבית, יש בזה, אנחנו רוצים להיות עיר יותר עירונית, ויש בזה עניין, אנחנו מרוויחים אוכלוסייה חדשה, אנחנו מרוויחים הזדמנות לשפר את תנאי הדיור, אנחנו מרוויחים הזדמנות לייצר מנגנונים חדשים שכל עיר מודרנית בישראל, בטח שהאוכלוסייה שלנו מתפוצצת, צריכה מתישהו לייצר אותם, הרי בסוף כולנו נהיה צפופים ונגור בבתים יותר גבוהים ונצטרך להתמודד עם העלויות של התחזוקה של הדבר הזה. על זה אני מוכן להתווכח איתך, אבל זה לא נושא הדיון. בדיוק. הכלכלה הולכת לחולון ולתל אביב, אבל עדיין אנחנו משוגעים, עדיין רוצים. טוב, רגע, אז מה שאלת אותי? שאלתי על הדבר... מה אנחנו לא יודעים לעשות? כן, כן. בסדר, אז כן. המטראז', אני אגיד לך, הבעיה שלנו זה שבת ים לא יכולה להרשות לעצמה לא לעשות פינוי-בינוי. לא יכולה להרשות לעצמה לא לעשות. לכן נקודת המוצא שלי היא, יש פינוי-בינוי, עכשיו בוא נתגבר על הבעיות. כי בלי פינוי-בינוי אני בסטגנציה מאוד בעייתית, עם אוכלוסייה חלשה שאני לא יודע לשרת אותה,
עם תנאי דיור גרועים, עם עיר שהיא חצי עירונית, כלומר, יש לה את הדברים השליליים של הצפיפות, אבל לא תמיד את הדברים החיוביים. אני אומר, פינוי-בינוי בעיניי זה כורח המציאות, אבל אני מבין את הבעיות, אז צריך להתמודד איתן. דרך אחת להתמודד זה באמת להגדיר קנה מידה. זאת אומרת, אומרים הרבה שמה שעוזר לתהליכים האלה זה איזושהי ודאות. זאת אומרת, ברגע שיש אי-ודאות וכולם אולי הולכים לפינוי-בינוי, אז אנשים לא משפצים את הבניין, וכולם עסוקים באיפה יהיה פינוי-בינוי ומתי, וכולם רבים על היזמים, ושמונה יזמים מגיעים לכל... הכל נכון, כן? מצד שני, ודאות זה קצת... אני מצטער, אני קצת סוס עם עיניים ככה, אבל זה, יש בעיה. ודאות זה פריבילגיה של עשירים. זאת אומרת, להגיד, אמרה פה ידידתי לסמן, על המפה העירונית, 23 אתרים לפינוי-בינוי, זה להגיד, א', ה-23, מי שגר ב-23 אתרים האלה הרוויח, כן? לא חשוב, לא משנה, אני לא, באמת לא מכיר את התוכנית, אני רק... ואם ב-23 אתרים האלה במקרה לא יהיו אנשים שהתארגנו ויזמים שירצו, אז לא יהיה התחדשות עירונית בהרצליה, בבת ים, לא חשוב. אני לא יכול ללכת לשם, אני חייב להישאר באיזושהי אי-ודאות כדי מצד שני לנצל הזדמנויות. אבל איזושהי ודאות חייבת להתייצר. אז דבר ראשון שעשינו, וזה כלי מאוד חשוב, זה להגיד מה בת ים יכולה לשאת. זאת אומרת, לעשות חשבון עם השטחים הציבוריים שלנו והיכולת שלנו לתת מענה בבתי ספר ומבחינת תנועה ברחובות, כמה נכנס? בבת ים, ולהגיד, אוקיי, זה המספר. דרך אגב, זה רחוק מאוד ממה שיש היום. יש עוד הרבה מקום לגדול. אבל זה איזשהו אמירה שאומרת, לשם אני רוצה להגיע, כי יותר מזה אני לא יכול. תוך גבולות העיר הגיאוגרפית. הקיימת. בתקווה שהיא תגדל, אבל בינתיים ב... לא תגדל לא, על חשבון חולון. ואחר כך מגיעים המנגנונים של דיור בר השגה, שאנחנו מאוד עסוקים בהם, אבל זה מאוד מסובך, כי אי אפשר לעשות את זה ברמה העירונית, של קרן עירונית, לשיפוץ בניינים ולתחזוקת בניינים, שזה מאוד מסובך, כי אין לנו כסף, אז זה צריך להגיע מהיזמים, וזה מעמיס עוד יותר על הפרויקטים. בדיוק. אלה הדברים. ארנונה אמרתי, אנחנו עשינו מה שאנחנו... אני גם חושב שבסך הכל... כן, את עושה פרצוף, אז... קודם כל, אני חושב שאם אוכלוסיית מדינת ישראל תמשיך לגדול בקצב שהיא, והפערים בין האוכלוסייה, כמות האוכלוסייה העממית לכמות האוכלוסייה הלא עממית ימשיכו לגדול, ואנחנו נהיה הרבה יותר אנשים והרבה יותר עממיים, אז כדאי שנתחיל להתרגל שגם העממיים יגורו במגדלים. יש בעיה, סליחה. יש בעיה, לא, כי אי אפשר להמשיך לחסות את המדינה בצמודי קרקע מצד אחד, אי אפשר להמשיך... 100%, אי אפשר להמשיך... תעשי את החשבון. ותראי שאם נמשיך לחסות את המדינה ב4 קומות, 16 יחידות דיור, אז אנחנו מהר מאוד נגמור את כל השטחים. בסדר, אז זה אנחנו מסכימים. אבל הבעיה שלך זה שאת יכולה להגיד תיאורטית שהממשלה לא בחשבון. לי יש, סליחה, אני מצטט את המנכ״ל שלי, לי יש 150 אלף איש שאני צריך לשרת אותם מחר. יש להם בעיות. אז זה שהממשלה, אני נלחם גם עם הממשלה. אז מה? זה לא עוזר לי. גורי, אנחנו ניתן לתמר לגונן על הרצליה, ודוחקים בנו, וכמה זמן יש לנו, מוריה? 5 דקות להכל, כולל שאלות? שערוריה. בסדר, אנחנו נעשה את זה מהר. תמר, בקצרה, תגונני על עירך, ואנחנו נשאיר 5 דקות לשאלות. כי אני עוד רציתי להגיע לשיקום השכונות, עוד נצטרך לעשות כינוס מיוחד על בעד ונגד שיקום שכונות. טוב, אז קודם כל, לנושא של הרצליה לעומת בת ים. ברור שערים שונות במרחב מתייחסות אחרת. נתוני הפתיחה של הרצליה
הם לא כמו נתוני הפתיחה של בת ים. 23 המתחמים שסימנו הם לא 23 המתחמים נקודה, הם איזושהי נקודה פתיחה ראשונית בשבילנו. חלק מהם מקודמים על ידי יזמים פרטיים, וחלק ממה שלא מקודם על ידי יזמים פרטיים, מקודם בדרך זו או אחרת על ידי העירייה, חלק גם מול משרד הבינוי והשיכון. אני רוצה רגע להתייחס למה שנאמר כאן. אמרתם, אני לא יודעת מי אמר את המשפט הזה, אבל שכסף צומח ממגדלי המגורים האלה. כסף לגמרי לא צומח ממגדלי המגורים האלה. המגורים החדשים הם בהחלט בצפיפות, בדרך כלל הרבה יותר גבוהה מהמצב הקיים, והצפיפות הזאת היא מעמסה לא פשוטה בכלל על הרשות המקומית. אנחנו עכשיו התחלנו עם הפרויקטים הראשונים, ובאמת כל פרויקט שמגיע זה התלבטות מאוד גדולה. מועצת העיר צריכה להחליט האם לפתור אותו מהיטל השבחה או לא לפתור אותו מהיטל השבחה. כשהמשמעות שלא לפתור אותו מהיטל השבחה אומרת צפיפות גדולה פי כמה. ויש כאן איזשהו איזון ואיזושהי מערכת אינטרסים שכל פעם מחדש אנחנו צריכים לבחון. דבר נוסף שרציתי להתייחס בקשר למה שאמרתם, אצלנו כל פרויקט של פינוי-בינוי מתחיל מסקר חברתי, מסקר פרוגרמטי באמת, איך מוסדות הציבור בסביבה נושאים את התוספת החדשה הזאת, סקר תחבורתי, שזה גם איזשהו נושא שהוא מאוד מאוד מהותי עבורנו, וגם סקר כלכלי, מה ההיתכנות האמיתית של הפרויקט הזה, איך הוא יוצא לפועל. זה המקום שבו אנחנו נמצאים. נקודה נוספת שמאוד חשובה לנו היום בהרצליה, זה הנושא של שיתוף ציבור. פרויקט ממש אחד השלבים הראשונים שלו, אחרי שהוא מוצג בפעם הראשונה בפני נבחרי הציבור, בפני הוועדה המקומית, בצורה עוד אפילו חצי רעיונית, מהר מאוד מגיע למעמד של שיתוף ציבור, של התושבים בשכונה, של התושבים בבניינים שמיועדים לפינוי בינוי, מציגים להם את העקרונות של הפרויקט, חלק מהם כבר מן הסתם מכירים, כי אוקיי. אז יש לי רק שאלה אחת, תעני לי בכן או לא, גם את במצב של גורי שרודפים אחרייך לפינוי בינוי? כן. כן. עוד משהו קטן, שתמ"א 38, אם אתם מדברים על שיפוץ, המדינה ראתה את תמ"א 38 כאיזשהו מענה במתן תוספת הזכויות, במקום אולי כסף, עוד פעם זה יגיע לאיזושהי מעמסה לרשות המקומית, כי אנחנו צריכים לספק פה את התשתיות, אבל היא פתחה את הפתח הקטן, ועכשיו הזרם... אני חושבת שבאמת, אמרתי על קצה המזלג, לא תיארתי לעצמי עד כמה על קצה המזלג. דבר אחד אנחנו כולנו מסכימים, זה שהמדינה בסך הכל מפקירה את הרשויות המקומיות לעבוד לבד על הדבר הזה. זה חד משמעי. ולכן, אם יש דבר שאנחנו צריכים לצאת איתו מהדיון הזה, זה לחץ גדול על המדינה לקחת, לקבל אחריות על ההתחדשות העירונית, לא להשאיר את זה, לא לגלגל את זה כלכלית על העיריות, והארגונים האלה שיושבים כאן לימיני, הארגונים האלה יש להם בגלל זה תפקיד עצום בתור לובי ובתור לחץ על המדינה. אני מבקשת, אם יש למישהו שאלה, אבל שאלה ולא הערה ארוכה, שאלה שמישהו יכול פה לענות עליה, יש לנו, אני נותנת לנו, גונבת לנו עוד 4 דקות לעניין הזה. כן, בבקשה. בכל רם. טוב, אני ממש אשתדל קצרה. מי יממן זו שאלה גדולה. אני חושבת שהיא ניתנת לי פתרון. יכול להיות שהיזם של הפרויקט צריך לממן את זה. מצד שני, זה לא הוא זה שצריך כמובן להכין את התזכיר. זה מתקשר למשהו שכן חשוב שאני חושבת שידעו פה בקהל, כי זה משהו חדש וכן קשור לנקודת זכות למדינה, שדווקא המדינה עכשיו קיבלה כבר לפני כמה חודשים איזושהי החלטה בעקבות הצעת מחליטים
שהייתה, שבפרויקטים של התחדשות עירונית, מי שילווה ויארגן את הפרויקטים האלה, אם זה עמותות ללא כוונות רווח, או חברות עירוניות, או חברות משכנות, הממשלה תיתן לו מימון לעשות את כל התהליך של ארגון תושבים, בהנחה שבאמת תהיה פה שותפות ציבור אמיתית, לא כמו שהיא נעשית עד היום. רק, אז שאלת רגע, רק שנייה, מי יממן? והייתה השאלה השנייה, לגבי התזכיר, ש... והיישום, דרך אגב, אני חושבת שעיקרו צריך להיות על הרשות המקומית, שגם תפקח על כל היישום. עוד שאלה? קצרה? תראי, אנחנו הכי רחוק שהגענו לתכנון. אנחנו עוד לא מיישמים, עוד אין פרויקטים שנבנים. שיתוף ציבור יש, נניח. כרגע הקולות שעולים מהשטח בגדול הם קולות תומכים. הבעלים. אני לא יודעת. לא, אבל כשמדברים על בעלים, אני מדברת על בעלים שגרים במקום. נכון שגם יש משקיעים, אבל אני מדברת, שאני מתייחסת לבעלים, זה כאלה שגרים במקום ומגיעים אלינו ותומכים ו... אני רוצה בעניין הזה להעיר, זה המתח הזה בין התחושה שצריך לגונן על החלש לבין השאלה האם באמת אנחנו המגוננים הגדולים והנדיבים באמת מבינים את מערכת השיקולים של החלש, היא שאלה גדולה שאני שמעתי הרבה מאוד התמודדות איתה בבת ים. אני חושבת שזה חלק מן ה... בכלל מהשקפת העולם של האם אנחנו פועלים בתוך מציאות או כל הזמן יש לנו תיאוריות גבוהות נגד מציאות. בתוך המציאות הישראלית לפעמים או ברוב המקרים הנכס הזה ששמו דירה הוא תחליף לכל דבר אחר כולל פנסיה, ואנשים, גם אנשים שהדירה שלהם שווה 600 אלף שקל, רוצים שתהיה להם דירה של מיליון שקל ומבינים שזה יהיה מכשיר התקדמות בחיים. זאת שאלה, אני לא מציבה את זה כתשובה. צר לי מאוד שאנחנו צריכים לקטוע, אני מבטיחה שיהיה לזה המשך, ותודה רבה רבה שבאתם, תודה רבה למשתתפים, למשתתפות.